שדרות התמרים, תחנה מרכזית. The next station, Palm Trees Boulevards, Central Station. גם אם אתם נוסעים חינם, או שיש לכם חופשי חודשי, חייבים לתקף את הרב-קו במכשיר הכרטוס ונמנעים מקנס כספי גבוה. גם אם שילמתם באפליקציה או שיש לכם רב-קו, חייבים לתקף את הנסיעה במכשיר הכרטוס ונמנעים מקנס כספי גבוה. חטיבת הנגב, בית החייל. התחנה הבאה, חטיבת הנגב, אילות. חטיבת הנגב, אילות. התחנה הבאה, חטיבת הנגב, ארגמן. חייבים לתקף את הנסיעה במכשיר הכרטוס או באפליקציה ונמנעים מהתמודדות או קנס כספי גבוה. התחנה הבאה, ארגמן, הנשר. ארגמן, הנשר. הבאה, ירושלים השלמה. שני, גם אם אתם נוסעים חינם, או שיש לכם חופשי חודשי, חייבים לתקף את הרב-קו במכשיר הכרטוס ונמנעים מקנס כספי גבוה. ירושלים השלמה. שני.
קנס כספי גבוה. Tak.